טוב, בסרטון הזה אני אסביר איך אנחנו מייבאים את המסמכים שאנחנו עובדים עליהם לאילוסטרטור ואיך אנחנו עובדים במקביל כל הזמן. תכף אני אסביר מה זה עובדים במקביל. אז, כמו שאתם זוכרים, יש לנו את התיקייה של הלינקס ובתוכה יש לנו את התיקייה של קבצי עבודה, או איך שאתם יכולים לסדר את התיקיות. ברגע שהצאתם את החתך, אני לא הייתי ממליץ לייצר אותו פה, אני ממליץ לייצר אותו, את החתך האחרון שבו אנחנו משתמשים, אני לוקח אותו ואני מייצר אותו בתיקייה הראשית של הלינק. ברגע שעשיתם את זה, כאן יהיו לכם את הלינקים הראשוניים, את הלינקים התופסי מקום של הקובץ, אותם אנחנו רוצים לשנות. אתם יכולים לשנות את הקובץ של החתך האיזומטרי עצמו, אתם יכולים לקחת את הקובץ החדש, בגלל שאתם כנראה לא תקראו להם בדיוק באותם שמות. אני כן ממליץ לקרוא להם עם תאריכים, כדי שנדע כל הזמן על זה, על הדברים. אז את החתך האיזומטרי אני אכניס לתיקייה שקוראים לה ארכיון. ברגע שאני אעשה את זה ואני אפתח את הקובץ שלי, כבר יקפוץ לי שחסרים לי קובץ בלינקים, אם אני רוצה לעדכן אותם. אז כן, ואז הוא יגיד לי חתך איזומטרי במראה, זה מה שחסר. אז אני רוצה להחליף אותו. ואני הולך ללינקים, ובוחר את החתך האיזומטרי החדש. ייקח לו קצת זמן כנראה, אבל הוא יחליף לי את החתך שלי. עכשיו, אני לא ממליץ לכם לעשות בפעם הראשונה ככה, כי תראו, זה יבט לי את הכל, זה כנראה לא בקנה מידה יותר, אז בפעם הראשונה שאתם עושים את הדבר הזה, אני רואה שזה כן סידר. אני בכל מקרה ממליץ לכם בפעם הראשונה שאתם מתעסקים עם החתך, או עם כל אחד מהמסמכים, פשוט תלכו לתיקייה ותגררו את הקובץ עצמו לקובץ של האילוסטרטור. קבצים כבדים הם מאיטים את האילוסטרטור, אין מה לעשות. תמיד תוודאו שאתם מייבאים את זה ללייר הנכון, במקרה שלנו ללייר תמונות, ותיישרו אותו בתוך הגיליון. דרך ליישר אותו בתוך הגיליון בול באמצע, זה לבחור, אם אני אזיז אותו לאן בערך שהוא היה, זה לבחור את ה-align, ללחוץ על הקובץ, ללחוץ על align, אני רוצה שזה יישר לי את זה לפי ה-artboard, ואני אומר לו תיישר לאמצע ולאמצע. וזה מיישר לי את זה לתוך ה-artboard. כמו שאתם רואים פה, אנחנו הצענו את החתך שלנו בדיוק בגבולות של הגיליון. אם אני לא רוצה לעשות את זה, וסביר שאני לא רוצה לעשות את זה, או כל אחד מהמסמכים האחרים שלכם, אני יכול לייצר לי מלבן או כל צורה שהיא, זה יכול להיות בפן, זה יכול להיות באחת מהצורות הקבועות, אני מייצר לי מלבן, אני כרגע אתן לו ויקר כדי שנראה אותו. זה קובץ כבד. וברגע שיש לי את המלבן, אני יכול לבחור בו שזה יהיה מסגרת שתחתוך לי את התמונה. אז אני בוחר בקובץ, בתמונה ובמלבן. המלבן צריך להיות מעל התמונה, בחרתי בשניהם עם Shift, ו-Make Clipping Mask. עכשיו זה יעשה לי מאסק לפי הצורה שבחרתי על התמונה. התמונה עצמה, כמו שאתם רואים, היא לא נעלמה. אני יכול גם לשחק בהגדרות של המאסק, כשאני לוחץ פעמיים על המסכה שלי, אני יכול לשנות את המאסק ואני יכול להזיז את התמונה בתוך המאסק, לעבוד איך שאני רוצה. לצורך המשך ההדגמה אני אמחק את התמונה כי היא קצת מכבידה לי על הקובץ, אבל הבנתם בינתיים את הרעיון של לייבא משהו ולהשתמש בו ולשים עליו קליפינג. גם ראינו את ה-align, שזה משהו שהוא יכול לעזור לי גם עם טקסטים. אם אני למשל כאן ממלא את הטקסט על על האתגרים והמכשולים שהתמודדנו איתם, אני רוצה ליישר אותם ממשהו אחר, אני גם בוחר משהו, בכותרות שלי נעולות, אני בוחר את הטקסט, ואני רוצה ליישר
לא לפי הארטבורד, אלא לפי סלקשן, לפי כל מה שבחרתי. אם אני מיישר ימינה, זה ילך לכל ימינה, אני יכול ליישר גם ל-key object, זאת אומרת, אני רוצה שכל הדברים יתיישבו לפי משהו מסוים. ואני בוחר, למשל אני רוצה לפי הטקסט הזה, אחרי שבחרתי את נם, אני לוחץ בלי שיפט, בלי כלום, ואז אני יכול ליישר הכל לימין של זה. למשל, ככה לשחק עם כל הדברים. אני יכול גם נגיד, ויש לי כמה תמונות, אתם רואים פה שנגיד עשיתי מאסק, ונגיד יש לי כמה תמונות, נגיד שזה אייקונים קטנים, ואני רוצה שהמרווחים ביניהם יהיו שווים, אז אני בוחר את כל מה שאני רוצה, בלי הטקסט, וכאן בליין יש לי חלוקה הוריזונטלית או חלוקה ורטיקלית, גם, שזה יעשה לי מרווחים שווים. זה מבחינת הליין. אני רגע אחזיר לנו את החתך, ואני אסביר לכם על איך אנחנו עובדים עם תיקיית הארכיון. אז אתם קבוצה של יותר מבן אדם אחד, ועדיף שלא תחכו ליום האחרון ורק אז תעשו את המסמך הסופי הזה של האילוסטרטור, כי כנראה כמו שאנחנו רגילים לעבוד, אנחנו רוצים לעשות את המסמך הכי יפה ורק אז לייצר. אל תעבדו ככה, תעבדו על כל המסמכים במקביל ותעלו את כולם ברמה. כנראה כל אחד יעבוד על מסמך אחר, או אני לא יודע איך תחלקו את העבודה, אבל במידה ותיקיית הבסיס אתם עושים אותה באיזשהו דרייב משותף או משהו כזה, ברגע שאתם מייצאים, שאתם כבר לא צריכים להשתמש במסמך משל, זאת אומרת החתך הזה כבר לא רלוונטי, אז אני מעביר אותו לארכיון ומוציא מתיקיית קבצי העבודה או מייצא ישר לתיקייה של הלינקים את הקובץ החדש. אתם תראו שכמו שעשינו מקודם, יקפוץ לנו ישר ההתראה של הלינק חסר. אם הלינק לא מתעדכן, או שהוא לא חסר, אתם יכולים כאן, בתוך החלון של הלינקים, קצת כבד לו, בתוך החלון של הלינקים, לבחור על תמונה, כי נגיד בהשמות פה אני לא זוכר מה בדיוק, אז אני רוצה את זה, יודעים מה? את התמונה הזאת. אני רוצה לשנות, אז זה אוטומטית יבחר לי את הלינק הרלוונטי, ואני יכול לעשות פה רילינק, וללכת ולקשר את זה לכל מסמך אחר שאני רוצה. אני הצגתי לכם שיטה אחת. שיטה נוספת לעבוד בה היא כן להשאיר את השם חתך איזומטרי, ולא לשנות את התאריכים. ברגע שאתם משנים את החתך האיזומטרי, ואתם תשמרו מחדש על הקובץ הזה, אתם תדרסו אותו ותשמרו קובץ חדש, גם כאן תקפוץ לכם התראה שהלינק צריך עדכון. אתם כנראה לא תצטרכו לעשות לו לבחור את הדרך מחדש, אלא פשוט תהיה לכם update ללחוץ עליו, או ללכת לבחור ממש במה שאנחנו רוצים, וכאן בלינקים יהיה update link. זאת עוד דרך לעבוד. אז זה איך שאנחנו מביאים ועובדים על המסמך. שוב, כשאתם עובדים במקביל, אתם יכולים לעדכן את כל הלינקים במקביל, מישהו אחד יושב על המסמך הראשי, כולם עובדים על מסמכים אחרים, והוא רק מעדכן לינקים. לגמרי זה יכול לעבוד ככה. אז עברנו על ייבוא, על קליפינג מאסק, על איך מיישרים עם האליין ואיך עושים כל מיני דברים עם האליין, ואיך עובדים עם לינקים ומעדכנים. זה בינתיים הסרטון.